אז בואו נסכם מה ראינו היום בשיעור. דבר ראשון, למדנו שהתמרת לפלס היא הכלי המתמטי שמשמש אותנו בקורס. בדיוק כמו שנגזרות ואינטגרלים משמשים אותנו בחדווה. למדנו שהתמרת לפלס מעבירה פונקציה מתחום הזמן, y של t, לפונקציה מתחום התדר, y גדולה של s. למדנו שההגדרה של התמרת לפלס מוצגת על ידי אינטגרל על הפונקציה y של t, וראינו את הסימונים השונים והצורת רישום של התמרת לפלס. ראינו שאין לנו צורך לחשב התמרת לפלס על פי ההגדרה בחישוב של האינטגרל המסובך הזה, כי הכרנו את טבלת התמרות לפלס של פונקציות מוכרות שונות. למדנו את שתי התכונות הבסיסיות של התמרת לפלס, ליניאריות וסופרפוזיציה, וראינו תרגילים ודוגמאות לחישובים של התמרות לפלס של פונקציות שונות. אז זה היה השיעור על התמרות לפלס.